היי חברים יקרים, כאן איתכם יוסף, ובואו נראה היום כיצד לדגום צבעים מרהיבים, או אפילו צבעים פשוטים, משהו שאתם רוצים לשמור אותו, אתם רוצים גם לשמור את הקוד שלו וכל כיוצא בזה להשתמשות חוזרת. אז מה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו נמחק פה את כל מה שאתם רואים, נעשה delete, נקטין קצת את המסך על ידי לחיצה על Alt וגירה בעכבר, ניקח לנו את כלי הצורות, ונמתח לנו לדוגמה סתם מלבנים כאלה, נשכפל אותם בכמה פעמים, 2, 3, בוא נגיד CMYK, ככה 4 צבעים. יפה מאוד. רוצה לעשות להם אישור, בוחרים את הכל, ניתן להם אישור פה, נגדיל אותם קצת לפה, יפה מאוד. עכשיו אנחנו רוצים להכיל עליהם צבעים שונים. מה שאנחנו עושים, אנחנו קודם כל, לצורך העניין, נפתח לנו מסמך חדש, פיל, new, document, נגדיר אותו, נלך לפרינט. פרינט זה בדרך כלל כשאנחנו רוצים לבחור עבור מסמך להדפסה, באופן אוטומטי הצבעים שלו יהיו על CMYK, כי פרינט זה בדרך כלל CMYK, אם זה בשביל מובייל, טלפון או בשביל רשתות חברתיות, אז זה RGB. אנחנו במקרה הזה רוצים הדפסה, בוחרים בפרינט, המידות פה 210-297, אנחנו יכולים לשנות את זה לרוחב, קריאט, כן, גם אם אנחנו לפעמים רוצים מתחרטים ורוצים לשנות, אנחנו באים פשוט לפה, לוחצים ומשנים את זה פה למעלה, כמו שאתם רואים, לרוחב או לאורך, אם התחרטנו כמובן, חוזרים בחזרה לכלי הבחירה, קונטרול ומגדילים. אנחנו כמובן נמצאים פה על InDesign, כמו שאתם רואים. יפה מאוד. אז בוא נגיד שמיקמנו את זה, ואנחנו לוקחים לנו איזו תמונה שאנחנו רוצים, בוא נגיד ניקח את התמונה הזו לצורך העניין, נגרור אותה לתוך InDesign, נשחרר, התמונה תהיה כמובן גדולה, נלחץ על Alt כדי להקטין, נלחץ על Shift ו-Alt, קונטרול, Shift, ונקטין אותה פנימה, נמרכז אותה, נגדיל על ידי לחיצה על Alt, לחיצה על קונטרול כדי להזיז אותה, בוא נגיד בצורה הזאת, נעלה אותה מעט למעלה, למתוח תוך כדי לחיצה על קונטרול, אז גם זה ישלים לו את התמונה, יפה מאוד. עכשיו נלך ל-Object ונבחר ב-Extra From Image Color. שימו לב מה שיקרה, באופן אוטומטי הוא בוחר לי פה כמה וכמה תמונות. עכשיו, לצורך העניין יש לנו כאן אפשרות בשפס לעשות שחור לבן, או בקולור, זה בעצם הצבעים שהוא הצליח למצוא בתמונה הזאת, ומעניינים אותנו הצבעים הללו. הנה יש לנו את הדגימות פה למעלה, כמו שאתם רואים, אלו הדגימות שהוא הצליח לדגום באופן אוטומטי, ומעניין אותנו לשמור את הצבעים הללו. שימו לב שבצד ימין יש לנו את הקוד של כל צבע וצבע, יכולים כמובן להעתיק אותו ולשמור אותו אם אנחנו רוצים לאחר כך. אם לא, אז פשוט מה שעלינו לעשות זה ללחוץ על Save to CC Liberties. אנחנו רוצים, כאן נרשם לנו Saved, זאת אומרת שזה נשמר, Close, ושימו לב, פה בווינדו אנחנו נחפש את ה-CC Liberties ונבחר אותו. הנה הוא כאן נמצא, הנה הוא נפתח, בוא נגיד שהוא יצא לנו כחלון בפני עצמו, קח אותו, נמקם אותו איפשהו, או שנשאיר אותו בינתיים פתוח, ונקרא לו בשם על ידי לחיצה ימנית, rename, ונקרא לו דגימה מספר 3 לצורך העניין, סליחה, דגימה, עדיין זה באנגלית,
דגימה, מספר 3, וזהו, סיימנו. חיצה בצד, סיימנו. עכשיו אנחנו יכולים למחוק את התמונה, delete, ניקח לנו כלי הריבוע, נמתח לנו כאן את כלי הריבוע, הוא ייתן לנו איזה צבע מסוים, במקרה הזה לא נתן שום צבע, לבן, פשוט, כן? ועכשיו אנחנו נלחץ על אחד מהצבעים שאנחנו רוצים. פה יש לנו למשל דגימה מספר 1. יש לנו מספר צבעים. כאשר אנחנו בוחרים באחד מהצבעים זה הולך ומשתנה. אנחנו רוצים לבחור מהדגימה מספר 1, 2, אז גם פה אנחנו בעצם בוחרים. זה נשמר לנו בספרייה, זה לא נעלם. שימו לב, איזה יופי. פשוט אפשר להשתמש בזה ולשמור את זה. לאחר כך נמקם את זה איפשהו פה, CC Liberties. וזהו, זה ככה בעצם אנחנו שמרנו את הצבעים הללו ונוכל להשתמש בהם מתי שאנחנו רוצים. שיהיה בהצלחה.